שלום וברכה לכל הצופים. בפרשת חוקת אנחנו פוגשים את החטא של מי מריבה, משה רבינו, יען לא האמנתם בי, להקדישני. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, קח את המתם והקהל את העדה כולה. אתה ואהרון אחיך ודיברתם אל הסלע לעיניהם, לעיני כל העם, ונתן הסלע מימיו. אבל הם לא עשו כך, אלא הם היכו בסלע, ולכן נאמר, יען לא האמנתם בי להקדישני. הסבא מנוברדוק בספרו מדרגת האדם, הוא פירש כך, הקדוש ברוך הוא ייחד סלע מיוחד, כמו שאומר רש"י, שרק אליו ידבר משה רבינו. ואמרו ישראל, משה רבינו יודע שהסלע הזה הוא מיוחד, ממנו יצאו מים. לכן אמרו בני ישראל למשה רבינו, אנחנו יודעים שיש לך ידיעה מיוחדת אודות הסלע הזה, ולכן אתה רוצה להוציא מהסלע הזה מים. העם רצה לבדוק האם משה רבינו באמת יכול בדיבורו להוציא מים מכל סלע, או שמא מהסלע הזה, אם כן זה לא בכוח הדיבור שלו, אלא משהו מיוחד באותו סלע. לכן העם אמר למשה רבינו להוציא מים מסלע אחר, ומשה רבינו היה בספק. האם להוציא מים מהסלע שהקדוש ברוך הוא אמר לו, או שמא העם יזלזל, ויאמר, זה סלע מיוחד שהוא מוציא מים בכל אופן, ולכן חשב משה רבינו, אולי נוציא מים מסלע אחר, ואז העם יראה שאין סלע אחד שיכול להוציא מים, אלא ברצות השם, כל סלע מוציא מים. משה רבינו הסתפק באיזה אופן יהיה קידוש השם גדול יותר. האם הוא ידבר אל הסלע שהקדוש ברוך הוא בחר בו? או ידבר אל הסלע שהעם רוצה שאליו ידבר משה רבינו. משה רבינו הכריע בדעתו הקדושה לעשות כמו שהעם ביקש, כי הוא, משה רבינו, עשה שיקול. יהיה קידוש השם גדול יותר אם העם יראה שמכל סלע יכול הקדוש ברוך הוא לא להוציא את המים. אם כן, מדוע נענש משה רבינו? אומר רש"י. משה רבינו אחרי שהוציא מים מהסלע, לא רק הסלע הזה הוציא מים, אלא כל הסלעים הוציאו מים. וזה היה קידוש השם גדול ביותר. אם כן, גם מה שנדמה לעם כמו תרגיל, לבחור סלע מיוחד וממנו יצאו המים, ולכן הם מבקשים שמשה רבינו ידבר אל סלע אחר. בכל אופן, משה רבינו היה צריך... להקות דווקא בסלע שאותו ציווה הבורא. ואחרי זה יצאו מים מהסלע הזה, ואם יאמר העם, יש כאן תרגיל מיוחד עם סלע מאוד ספציפי, מאוד מיוחד עם הסלע הזה, הם הרי תכף יראו שהמים יוצאים מכל הסלעים, וכך יתקדש שם שמיים בעולם. אבל משה רבינו לא דיבר אל הסלע שבחר בו הקדוש ברוך הוא, ואז המים לא יצאו מיד. אז החל משה רבינו להכות פעם בסלע, ופעם שנייה בסלע, ואז יצאו המים, והכל היה חשבון של משה רבינו למען קידוש שם שמיים. זו הייתה אמורה להיות האמונה הגדולה של משה רבינו להאמין שבוודאי אין מעצור להשם. ואם הוא ביקש לדבר אל הסלע הזה, בוודאי שרק הסלע הזה הוא הראוי לדבר אליו. הטענה של העם, הטענה הזו שזה סלע מיוחד, יש בו נתונים מיוחדים שיוציאו את המים כי הוא שונה משאר הסלעים שבעולם, כן, זה לא ברצון השם, אלא הסלע הזה הוא מיוחד. הטענה הזו תתפוגג ברגע שיעשה רצון השם בעולם וידברו אל הסלע הזה וכל הסלעים יוציאו את המים. מה היה העיקרון? אומר בספר מדרגת האדם. העיקרון הוא ללמד שמציווי של הקדוש ברוך הוא, אפילו אם נראה בהתחלה, שתתעורר התנגדות, זה לא קידוש שם שמיים, זה זמני, זה חד פעמי, זה יעבור, זה לא מהותי, זה לא קבוע. רק אם יעשו את דבר השם בצורה מושלמת, הטענה תתפוגג. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, יען לא האמנת בי להקדישני. חסרה הייתה האמונה, אתם יותר מדי, התחשבתם בדעת העם. הבעיה הייתה בשיקולים. אפילו שיקול טוב, אפילו שיקול חיובי, אפילו שיקול שהוא למען קידוש שם שמיים. אבל השיקול כאן היה... ביסודו לא נכון. מדוע? כי השיקול היה האם לעשות כמו שהקדוש ברוך הוא מצווה, או כמו שהעם רוצה, ואז זה ישפיע עליהם יותר ויהיה יותר קידוש שם שמיים. שני השיקולים מגיעים ממקום של חשיבה, לכאורה, מהיכן יהיה יותר קידוש שם שמיים. אבל החיסרון הוא בשאלה האם נעשה כך או האם נעשה אחרת. זו כבר שאלה לא טובה. האם נעשה כמו שהקדוש ברוך הוא אומר, או שנעשה כמו שהעם מעדיף? וכך נוכיח להם את אמיתות שליטת הבורא על כל סלע שיש במדבר. וזו התלבטות לכאורה לא נכונה. הכל כמובן לפי איך שאנחנו מסבירים את הדברים ולא דנים את מבחר המין האנושי זה משה רבינו. מה שיש להתלבט באמת זה איך מיישמים את מה שהבורא אומר ולא יותר. לא להתלבט האם לעשות כך או לעשות אחרת, אלא איך לעשות מה שהקדוש ברוך הוא אמר ולא יותר. אפילו כאשר. מדובר על התלבטות של היכן יהיה יותר קידוש שם שמיים. בני אדם רגילים מתלבטים, כדאי לעשות מה שהקדוש ברוך הוא אומר, לא כדאי איפה נרוויח יותר. משה רבינו זו לא התלבטות, ההתלבטות היא היכן יהיה יותר קידוש שם שמיים, אבל לפי דרכתו שלו גם זה היה חיסרון. זה מהלך אחד שמסביר בספר מדרגת האדם, הכל לפי דרגתם של ראשונים כמו מלאכים. עוד מצינו בילקוד שמעוני, כתוב בתורה, קח את המטה והקל את העדה, אתה ואהרון אחיך ודיברתם אל הסלע, ואז הסלע ייתן מימיו. והתורה לא אומרת, והיא כתם בסלע, אלא לדבר, אומר המדרש, מה יש לדבר אל הסלע? מה נאמר לו? תוציא מים? יצאו מים? לא. שני עליו פרק אחד, תאמר, שניים אוחזים בטלית, האיש מקדש בו ובשלוחו. תגיד רעיון חסידי, תגיד רעיון תורני, תגיד רעיון בתורת המוסר, תגיד פשט, רש רמז, סוד, שני עליו, פרק אחד, זה מה שיש לומר על הסלע. התורה מדברת אל הסלע. זו השפה שמשפיעה על הסלע. כלומר, אנחנו כעת רוצים לומר שאנחנו לא מפחדים מממשל רע. מסלע זה או אחר שנראה מגביל את יכולתנו לשתות, שהרי גם הסלע יוציא את המים, אין מים אלא תורה, אנחנו לא תלויים בשום סלע, אין שום סלע שמגביל את הבורא, גם הסלע יוציא את מימיו. אבל כדי שגם סלע יוציא את מימיו, יש לומר פרק אחד, משנה אחת. לא צריכים לרוץ לכל מיני קמעות למרות החשיבות העליונה שלהם כאשר זה קמע האמיתי שהוכיח את עצמו. יש את הקמע הגדול ביותר. אין סגולה כמו התורה. המופת הגדול ביותר שרצון יריריו יעשה ואת שבתם ישמע ויושיעם. הקדוש ברוך הוא גוזר והצדיק מקיים. הצדיק מקיים את דבר השם, אבל עם הזמן הצדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים גם כן. האדם יכול להיות בעל המופת הגדול ביותר כאשר הוא לומד לא תורה, מקיים מצוות. אם כן, הנה, מצינו את האדם שיכול לדבר תורה, דברי תורה, שני עליו. פרק אחד אפילו, הסלע יוציא את המים. כי אור החיים הקדוש אומר שהבריאה כפופה לעמלי תורה. הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא את העולם. מה הכוונה? הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה כדי שנוכל לקיים את התורה בצורה מוחלטת, לכן הוא הסתכל בתורה וכך ברא את העולם שמותאם בצורה מוחלטת אל התורה. לא שאנחנו מתאימים את התורה לעולם, אלא העולם מותאם. עם התורה. אנחנו צריכים רק להיות עמלים איך ליישם את חוקי התורה בעולם. אנחנו רק עמלים להבין איך ליישם את חוקי התורה באותו עולם שהוא רק תשתית לקיום התורה. האדם יעשה את שלו בתוך אותו עולם, והקדוש ברוך הוא כבר הכין את העולם שיהיה מוכן לתורה. ככה האדם יכול לקיים את כל חוקי התורה, ולא לומר שהעולם מגביל אותו, כי העולם הוא לא מגביל את התורה, הפוך, הוא נברא לשרת את האדם שמקיים את התורה. ונסיים בדבר אחרון, עוד מצינו בחז"ל, מה שנאמר, יען לא האמנתם בי להקדישני את הפסוק בתהילים לכו ראו מפעלות אלוקים נורא עלילה על בני עתה אומר המדרש וישב גם אלה חטא מי מריבה. משה רבינו לא היה נכנס לארץ, ועוד קודם לכן נגזרה עליו הגזרה עוד במצרים, כשהוא אמר למשה רבינו, כשאמר משה רבינו לקדוש ברוך הוא, למה זה? שלחתני והצל לא הצלת. הרי מאז באתי לדבר אל פרעה כרע לעם הזה, הצה לא הצלת. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תראה מה שאני אעשה לפרעה, אבל אתה לא תראה מה שאני אעשה במלחמת שלושים ואחת. המלכים בארץ, בכיבוש הארץ. מה הכוונה? פירוש אחד אומר, בא לישועות מלכו. האדם לא פעם נגזרה עליו גזרה, והוא לא יודע שבשמיים הוא מוטל בספק, הוא תלוי ועומד. והוא חוטא פעם שנייה ואז הוא נענש. אבל לפעמים הוא לא חוטא פעם שנייה ואז בעלילה באים עליו. כמו שהגמרא מסכת עבודה זרה אומרת, כאשר היה חולה רבי יוסי בן קיסמא, הלך רבי חנינא בן תרדיון לבקר אותו? אמר לו, הרי אומה זו, המליכו אותה מן השמיים. כך אמר רבי יוסי לרבי חנינה בן תרדיון. חנינה אחי, הרי את האומה הזו המליכו מן השמיים. למה אתה יושב ומקהיל קהילות ברבים? הרי יהרגו אותך. אמר מן השמיים ירחמו, כך ענה רבי חיינה בן תרדיון, אמר רבי יוסי בן קיסמא, אני אומר לך דברים של טעם, אתה אומר מן השמיים ירחמו, תמה אני אם לא ישרפו אותך ואת ספר התורה באש. אחר כך שאל רבי חיינה בן תרדיון, מה, מה אני לחיי העולם הבא? שאל, מה יהיה איתי? אמר לו רבי יוסף בן קיסמא, הגיע מעשה לידך? האם יש איזשהו חטא, חיסרון, משהו שפעם עשית? בוא תספר לי על החטאים שלך. אמר לו, כן. מעות של פורים התחלפו לי במעות של צדקה וחילקתי לעניים. אמר לו, אם כן, מחלקי חלקך, מגורלי גורלך. מה הכוונה? שאל רבי חיינה בן תרדיון, מה יהיה? מה יהיה איתי? אמר לו, רבי יוסף בן קיסמא, תלוי בחסרונות שלך. מה החיסרון? אמר רבי חיינה בן תרדיון, פעם אחת התחלפו לי המעות של סעודת פורים, מה שהכנתי במיוחד לשמחת פורים, ואת זה הבאתי לצדקה בטעות. אמר לו רבו, תראה, אם זה החטא שלך, אז אין לך חטא כל כך גדול. אם אין לך חטא יותר קשה מזה, אז אתה מאלה שהחיסרון שלך הוא לא סיבה לעונש. הוא מקור לאיסורים בלי עונש, אבל לא בגלל שיש חיסרון אמיתי, אלא כמו שנותן הקדוש ברוך הוא עלילה כדי שיפטר האדם, כי הוא צריך להיפטר מהעולם. כאשר האדם אמור להיפטר מן העולם, זה לא בהכרח עונש, אלא יש איזשהו מעשה מסוים שבגללו נפטרים מהעולם, אבל לא בגלל המעשה האדם נפטר כי המעשה חמור, אלא זה חיסרון מינימלי, מזערי שדרכו המוות יגיע לעולם. לא שמגיע לאדם עונש חמור, היות ואין מוות בלי חטא. מה הכוונה? צריך שהמוות יגיע לבני האדם, לצערנו הרב, מאז הקללה של אדם הראשון. רק כאשר החטא מגיע לעולם והמוות מגיע לעולם, צריך שיהיה מיזוג ביניהם. אבל לא תמיד האדם חוטא. לכן נורא עלילה על בני אדם. הקדוש ברוך הוא מחפש אפילו את הכביכול חיסרון המזערי שבאופן טבעי הוא בכלל לא חיסרון, אבל רק בגלל שמגיעה השעה שצריך האדם להיפטר מן העולם נורא עלילה על בני אדם. ישנו חוק אלוקי שהמוות, מלאך המוות צריך להיתפס על איזשהו חיסרון מינימלי שבאופן טבעי אפילו לא מענישים עליו. צריך חטא אפילו הנמוך ביותר כדי שהפטירה הרגילה של האדם היא תגיע לאדם, לא שהוא נענש על החטא הזה. כך מביא הישועות מלכו, זו המשמעות נורא עלילה על בני אדם. עלילה מביא הבורא על משה רבינו. לא כי מגיע לו למות בגלל שהוא היכה ולא דיבר, כל ההסברים האלה, אלה הם הסברים, אבל באמת אומר המדרש, נורא עלילה על בני אדם. באמת, משה רבינו מבחר המין האנושי, וכאשר הגיע הזמן שהוא ייפטר מן העולם, אז מחפשים איזשהו חיסרון ולו מינימלי, לא כי מגיע עליו עונש מוות, אלא כי המוות שאמור להגיע, הוא צריך איזשהו שביל מסוים. והשביל הזה מגיע על ידי חיסרון ולו הקטן ביותר שיש לאדם. והחיסרונות מקורם עוד מחטא עץ הדעת, החיסרון הקטן ביותר, והשביל הזה, דרכו יגיע במהלך המוות ויוכל לקחת. את האדם, או זמן הפטירה של האדם, יגיע באופן הזה, אם זה לא מלאך המוות, אלא מיתת נשיקה. הבן כך ובן כך, אין מוות בלא חטא. זה חיסרון ולו הקטן ביותר, כדי שהמוות יוכל להגיע. ובכך ראינו כמה גדול הוא משה רבינו, שבעצם אין כאן חטא אמיתי. אלא נורא עלילה על בני אדם, לכו וראו. מפעלות האלוקים בארץ, שנורא עלילה על בני אדם, מייצר מערכות חיים כדי שיראה שיש חיסרון. אבל אין חיסרון אמיתי, ומשה רבינו אין איך כביכול להביא אליו את המוות, ולכן אין ברירה, אלא נורא עלילה על בני אדם, ובכך פגשנו את המבחר שבמין האנושי, המובחר. זה משה רבינו. היו ברוכים.